אנחנו בצ'ק מרקס, הדבר החשוב ביותר שאנחנו עושים זה הנגשה של אבטחת המידע, אבטחת התוכנה למפתחים. זה המוטו שלנו בחיים. זה מאוד מסובך להנגיש את המידע על ה-vulnerabilities, על החולשות שיש לך בתוכנה למפתחים. מדוע זה מסובך? כי א', המפתחים לא מודעים לבעייתיות של הנושא, שניים, העולם של ה-Development היום זז במהירות האור, DevOps, Agile Development וכולי, זאת אומרת שההנגשה של הממצאים צריכה להיות ב-Real-Time, צריכה להיות במהירות הבזק, יותר מזה היא צריכה להיות בצורה כזאת שאתה מסדר את החולשות בצורה כזאת שהפריוריטיז הגבוה יינתן לחולשות המאיימות ביותר על המערכת. מנהלי האבטחה היום מתמודדים עם מגוון איומים שמגיעים מכל מיני מקומות, אנחנו מתמקדים בעיקר בתחום ההתחלתי. אם אנחנו נמנע את הבעיות באבטחת מידע כבר בתחום הקוד, ככה לא ניחשף לאיומים שמגיעים כל הזמן ומתחדשים ממקומות אחרים. הבנפיט שמתקבל הוא ש שברגע שעושים את הקוד מדויק, לא צריך אחר כך לחזור אחורה ולשלם הרבה כסף כדי לחזור ולתקן את הקוד, או, או לתקן חורים שנוצרו בגלל uh, תכנות לא נכון. OWASP זה ארגון עולמי, open source, כולם, כמעט כולם מתנדבים, uh, open web and application security project. Uh, זה ארגון של uh, מתנדבים שכל המטרה זה לתת למפתחים את הכלים ואת הידע ואת ה, uh, את כל מה שהם צריכים לפתח מערכות ואתרים הרבה יותר מובטחים. יש שם דברים כמו ה-top 10 risks בעולם של ה ויש הרבה יותר כלים לפיתוח מאובטח וספריות שאפשר להשתמש בהם. אנחנו בסניף הישראלי בוואספי, יש לנו הרבה פעוליות, יש לנו קהילה לא קטנה של אנשים פה. אנחנו עושים מפגשים כל כמה חודשים עם כמה הרצאות מעניינות. כל שנה אנחנו עושים כנס של יומיים בחינם. כנס יום שלם, פלוס יום הדרכה למפתחים, באים, לומדים את הבייסיקס, יש לנו סדר גודל של כמה מאות מתכנתים מגיעים ליום הזה. לכנס מגיעים סדר גודל של 800-900 איש, וזה כנס מאוד מעניין, זה מוכר בעולם כאחד הכנסים המתקדמים ביותר. כמובן, יש פה את החוקרים הכי טובים בעולם, ואנחנו עושים הרבה תרגומים לעברית של המאמרים האלה. קהילה מאוד מאוד חיה, מאוד בשלה.